זהו, פעם אחת, זהו. את רואה מובי? אחת. כן, הנה הוא בא, אני רואה. דברי. מה אני אדבר? כבר סיפרתי לכם שאין אוכל. אבל תראו את השלג בחוץ. הוא יורד בכבודו. תשמעו. רק בשביל זה היה שם. אנחנו נביא, תגידי קצת לה. רק בשביל זה היה שם. קצת נביא, תימס. מה? נביא לארץ. נביא לארץ. בשקית, זה אימס, נוסיף לכנרת, תעלה את המפלט שלה בעוד מהפר. וראו נא את ירדנה, שאין לה זמן לדבר. ירדנה עצוקה. ירדנה כמו ילד קטן. רוצים שהוא ישתוק?